נשמות יקרות, שלום, כאן יוליה מהצ'קרה השמינית, והיום אני רוצה ללמד אתכם מנטרה שתעזור לגוף שלכם לעלות תדרית בצורה המדויקת ביותר לכם. אז קודם כל אנחנו נביע כוונה. איך אנחנו מביעים כוונה? פשוט מאוד אומרים בלב ובקול רם, אני, השם שלכם, מביע כוונה לקבל את התדרים הגבוהים של החודש הקרוב, של היום הספציפי הזה, בצורה המדויקת לי ביותר. ממש ככה. ולאחר מכן אנחנו מזמרים את המנטרה שהולכת ככה. קחו נשימה עמוקה. חברו לעצמכם. Om Namah Shileva Aim Iyo Aim Dalepani ושוב ביחד איתי. Om Namah Shilenya Aim Dio Aim Daletani. אם שמתם לב, המנטרה קצת השתנתה, כי בעצם מה שחשוב זאת הכוונה שלכם. זאת בעיקרון מנגינה, ואלו בערך המילים. מה שחשוב זאת הכוונה באמת שאתם מביעים במנטרה, שהתדר יבוא בצורה המדויקת ביותר. וכך הגוף שלכם יוכל להשלים את הסייקל בחודש הקרוב. תוכלו לצפות בסרטון שוב ושוב ושוב, ופשוט ללמוד את המנטרה ולזמר אותה בכל שלב ביום שתרצו, כשאתם מרגישים קצת מעורערים, קצת הגוף כואב, קצת הנשמה זועקת לדיוק תדרי, אז זאת המנטרה שתוכלו לזמן לעצמכם ולתרגל אותה. וזהו, תודה שהייתם איתי בצ'קרה השמינית, ושיהיה לכם יום נהדר. תודה.